יש מישהו בחלל שמכוון את כל הנתיבים, מדליק לנו אורות של כוכבים, בורא כל העולם, פותח את ידינו, נותן ברכה על פני האדמה, הוא המשיב לי את הנשמה, מלך העולם. הוא יודע כל נפש שומע בשקט תפילה, בין כמוהו אל מלך העולם. אתה אל ואין עוד מלבדך, חזק אותי לעד בדרכך באהבה גדולה. מלך העולם אתה אל ואין עוד מלבדך, חזק אותי לעד בדרכך באמונה שלמה, כי אתה בליבי ואתה בתוכי לעולם. אתה הוא אלוקנו, אתה זוקף את הכפופים, נותן כוחות לעייפים, בורא כל העולם, באהבה שולח את השמחה לכל הילדים, שומע את כאב הבודדים, מלך העולם. ערב טוב ירושלים, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. קדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שיושב כאן והגיע לכאן לבית משפחת דרלי, נכון? שתי אחים, שחר ואורי. די. אתה מבין, זה כמו שאמרתי מקודם, אתם מפילים אחד לשני את המצוות, יש כאלה מפילים אחד לשני, שם ירחם, שתבח שם מולד, שתמיד תישאר פה אחווה, שלום, אחדות ורעות, אמן ואמן. בשיעור האחרון לשבוע, ובשיעור האחרון שלי יום חמישי, פה השני בירושלים, אני רוצה לקרוא לכם משהו שאני כתבתי. אני רוצה לקרוא לכם מכתב שאני מתוודה ומודה שהוא יהיה קצר. אני עושה שיעורים בבית 40 דקות, ואני חושב שאולי זה יהיה טיפה פחות, אולי טיפה יותר, אבל זה יהיה נטו מכתב של מה שאני מרגיש כלפי הקדוש ברוך הוא. משהו אישי, ואני מודה ומתוודה, לקחתי את הרעיון הזה מכמה מאמרים שקראתי, מכמה פוסטים ששלחו לי ועברתי עליהם, לקחתי וראיתי מה אנשים כתבו, מה אנשים מרגישים, מה אנשים חווים, מה אנשים רוצים להביע את הפנימיות החוצה כלפי אלוקים, ואמרתי שאני רוצה לקחת את מה שהם לקחו וכתבו, אבל לקחת את מה שאני מרגיש, ויותר נכון, לסכם את כל השיעורי תורה שלי, לפחות באיזה משהו כזה קטן של 3 דפים שישבתי היום על הכיסא שלי, על הקורסה, וכתבתי את זה, מילה מילה, אותות, מחקתי, הוספתי, רציתי לעשות את זה ככה בצורה של חרוזים, אבל משהו שיוצא מהלב שלי, מעומק הלב שלי, מעומקה דליבה, וזה באמת מסכם הרבה שיעור, לא את כל השיעורים שלי, אבל הרבה מהשיעורים שלי, הרבה מה שדיברתי בתקופה האחרונה, בשנה האחרונה, במיוחד למה שקשור שקורה היום. ואני רוצה להגיד לכם ש... אני רוצה שתשמעו אותי עד הסוף. כמוני, כמוכם, וכמו הרבה יהודים אחרים, יושבים בבית ואיפשהו בתוך תוכם, אולי לא יודעים מספיק, אולי לא מבינים מספיק, אבל הם חשים כמעט את מה שאני כתבתי כאן. מי שלא אוהב את הקדוש ברוך הוא, בן שלא אוהב את אבא שלו, הוא לא יכול להבין מה שכתבתי פה. כי מה זה אהבה של אבא לבן ובן לאבא? זה כמו שהבן צריך, אבא ישר רץ לעשות. אבא ביקש, הבן ישר רץ לעשות. כולנו פה בזכות הקדוש ברוך הוא. כולנו פה בנים של מלך, של אבינו שבשמיים. וכולנו צריכים פה לדעת, גמרא קידושין, למד א', 3 שותפים לאדם, אבא, אמא והקדוש ברוך הוא. אם פגעו באבא שלך, אתה חייב להיפגע מזה.
אם פגעו באמא שלך, אתה חייב להיפגע מזה. רק אנחנו שכחנו מי הביא את אבא ואמא שלנו כדי שיביאו אותנו. שזה השותף הראשון מתוך שלושה. זה אבינו שבשמיים. ושפוגעים בו, אנחנו לא נפגעים בשבילו. לא נפגעים איתו. אנחנו להפך, פוגעים בו. אני הייתי במקום שפוגע בו. והיום אני במקום שאני רואה את מה שהקדוש ברוך הוא עובר. מבין מהספרים, מהלימוד היומיומי, מה הקדוש ברוך הוא עובר. ואני רוצה להגיד לכם שהדברים שנכתבו פה, נכתבו בשעות ארוכות מתוך ליבי. אז ככה שבעזרת השם אנחנו נקרא את זה ונעבור על זה מהכתובים. אני רוצה שתקשיבו לי, באמת שמבחינתי זה מיוחד, במיוחד לזמן שלנו, שהלא נודע לפנינו. כמו שאמר ראש הממשלה ממש לפני כמה דקות, לפני שעליתי לכאן, שאנחנו הולכים לקראת תקופה קשה וארוכה, והלא נודע לפנינו. האי ידיעה היא דבר מאוד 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 קשה להכיל. אנשים לא יוצאים מהבתים. הבחור שלי שלומי, שהוא יד ימיני, אמר שהוא התגעגע לפקקים. אז ככה שהכל מובן מכאן. מכתב לקדוש ברוך הוא מבנים שקצת אוהבים. בזמן שכולם בהיסטריה, מפוחדים, מבולבלים ומתוסכלים, מובטלים, דואגים, חוששים ולמסך החדשות דבוקים, שומעים על כל ההגבלות החדשות ומספר הנדבקים, ובעקבות כך ממשיכים לסגור ולגדור ולשמור ולבודד אותנו, ולא לצאת ולהפחיד ולאיים על האזרחים. בזמן הזה יש כאלה כמונו שיושבים לנו פה באמצע שיעור תורה, שיושבים על הספה וכותבים לך בורא עולם, ומחייכים. מחייכים לך ריבון העולמים. לא, לא על הנדבקים חלילה, ולא על החולים, בטח לא על המתים. אנחנו מחייכים מסיבה אחרת. כי על מי שחולה ונדבק אנחנו מתפללים. אנחנו מברכים אותם. אז למה בעצם אנחנו מחייכים? אני אגיד את זה במילים שהן פשוטות, שיבינו כל בני האדם, ושלא יציאו את המילים שלי מקשרם. אני אומר כאן את זה לקדוש ברוך הוא ממני. אבא, בורא עולם, אתה גאון. גאון. שיא הגאונות. פשוט גאון, בורא עולם. ואת האמת, גאון זה אפילו נשמע קצת מזלזל לומר על הקדוש ברוך הוא. אתה מלך, אבא. אתה מלך מלכי המלכים. אתה ריבון כל העולמים. אליך ובשבילך בלילה הזה אנחנו מחייכים. בינינו, העולם הזה צריך להגיע לסיומו. שחר, האוף שלי. מכל בחינה אפשרית הוא הגיע לתחתית של התחתית. נפשית, רוחנית, כלכלית וגם גשמית. והרי זה גם כתוב שיש גבול וסוף לכדור, לעולם, לקיום. והוא השנה השישית, האלף השישי, ובשביעית ימות משיח. ואוי לנו אם הכל היה נמשך ככה כמו שהיה מקודם. לאן עוד אפשר היה להגיע מכאן? לאן עוד? לאן בעצם עוד היינו מגיעים ולאן עוד נגיע? אנחנו בשפל של השפל, של השפלות של כל הזמנים, וידעו שאפילו תנאים לא רצו להיות כאן בכאלו רגעים. והיה ברור שמשהו חייב כבר לקרות, על מנת שאנשים יתאפסו על עצמם. החילונים כבר לא האמינו שזה יגיע, ויש מהם שממש חיכו לזה. ממש חיכו שזה יופיע. הדתיים לא פחות רצו בזה, וכבר חלקם התייאשו מזה. והחרדים כמעט והפסיקו להאמין שיהיה פה טוב, ויום אחד נצא מזה. הכל נהיה דוחה. אין בזירה הפוליטית שהשתגע על כל המוח,
יהודי על פלקטים מואשם שהוא הרדואן. ומי מאשים אותו? שלושה רמטכ"לים, יהודים שיושבים בחברותה עם מחבלים ושהידים, מחיינים של הרדואן. אין מבחינה חברתית שהגזענות התפשטה לה. השנאת חינם התעצמה לה. הלשון הרע שלא פוסק. השיימינג הזה שרבים הורג. החוצפה שעוד לא נראתה כמוה. ותרבות מכוערת ולא מתפשרת שהרסה דור שלם והפכה למפלצת. החוסר נאמנות, כמות הבגידות, המרוץ אחרר קניות מיותרות, התאבות והיציאות למקומות לא מקומות, המצוות שהפכו לעבירות, השמחות שהפכו לעצבויות, הקינה, שנאה, כבוד והפריצות חגגה מעל כל הבמות. הגבולות נפרצו, הגדרים נעלמו. הילדים השתגעו וההורים התחרפנו. המרוץ אחר הרקנות. החשיכה הורגשה גם במהלך היממה. הריצה נהייתה מטורפת אחר מין וממון יום יום כל היממה. העיבוד שפיות וחוסר הערכה התפשטו כמגפה. החוסר הכרת הטוב כלפי חברך והדאגה רק לעצמך. השנאה לדת ולתורה הגיעה לרף גבוה יותר משנאת המחבלים ליהודים. והכל הפך להיות מובן מאליו פה. הכל נהיה קל להשגה, קל לביצוע, וקל מדי נהיה ללחוץ על ההדק פה. איבדנו כבוד להורים ומורים. איבדנו ממש צלם אלוקים. דרכנו, רמסנו, החאבנו, בגדנו. שדדנו, גזלנו, קיללנו. איחלנו, שברנו, אמרנו, המצאנו. שיקרנו, פירקנו ופגענו. רצנו במסלול לא לנו. לא שמנו לב לזמן חיינו. בזבזנו לריק את כל ימינו. במילה אחת, אבא, נהיינו מכונות. מטורפים במילה, השתגענו מהחיים. ולצערי, אבא, גם בבחינה הרוחנית הכל יידרדר לתהום. אנשים בחרדות ופחדים. מבולבלים, למה? שואלים. רבנים שנופלים. חרדים שכופרים. דתיים לדעתם בחיים. אנשים עייפים, כיפות בלי מידות נמצאים. האמונה נחלשה, הביטחון כמעט לא היה קיים. השאלות רבות והיוצאים בשאלה עוד כאן. ההורים בוכים על ילדים שנושרים. הכל הפך לבכי מר, הכל הפך להכל בלי חיים. הרוחניות הידרדרה עד למצב ששואלים השבת מתי תצא. החג שכבר ייגמר. התפילין כי אין ברירה. התפילה שוב אותה תפילה. הכיפה כבר למה? הכיסוי נהיה כבד. הכל התחיל מתקצר, מתעדק. הפירות נהיו יפות יותר מהשיער הטבעי. העיניים לא נשמרות, והאוזניים הכל שומעות. מאמינים בקושי, עם המון דמעות. הגשמיות כבר חדרה בעוצמה, והרוחניות רגע לפני שהתמוטטה. וכולם תוהו מה יהיה, לאן נגיע ואיך זה ייגמר. אז דיברנו פה כולם על מלחמת גוג ומגוג. דיברנו על משהו ענק, שהשואה תהיה קטנה ליד זה. אנשים רעדו מפחד, ומי אמר שזה עוד לא יקרה?
בחלומות האזויים בלילה ובסרטים כבר דמיינו וראינו אנשים מתים על הרצפה, עשויים עצמות עצמות בלי קבורה ובלי הלוויות, גופות גופות בערמות נערמות. כן, ככה שנים דמיינו, ככה שנים חשבנו, וככה שנים כל אחד מאיתנו, אין פה אחד שלא שמענו. היה דיבור על איראן, זוהר היה דיבור על סוריה, ארי היה דיבור על חיזבאללה, אור היה דיבור על חמאס, טילים מחודשים שיגיעו לכל מקום ויחסו כל אזור, נשק גרעיני, פצצות אטום ומה לא. היה נשמע הגיוני שככה יבוא הסוף, וייתכן שזה לפנינו, כי זה לא הסוף. אבל היום אנחנו רואים מה מחכה לנו אחרי הפרומו שבזמננו. בורא עולם, קדוש ברוך הוא, יושב במרום, שם למעלה על כבשי הכבוד צוחק. מה זה צוחק? לועג. יושב בשמיים, ישחק אדוני, ילעג למו. קדוש ברוך הוא עכשיו צוחק, אחרי ששנים צחקנו עליו. קדוש ברוך הוא עכשיו לועג, אחרי ששנים לעגנו לו. ומה בעצם אומר לנו בורא עולם? נראה לכם שאני צריך כאלה דרמות בשביל לשתק אתכם לחלוטין? אתם חושבים צריך גוג ומגוג ומלחמות כדי להשתיק אתכם? אתם חושבים שהכוח שנמצא רק שם? בדברים הגשמיים? במטוסים, בחיילים, בטילים, בפגזים, בטנקים? לא, אומר הקדוש ברוך הוא, הכוח שנמצא באפצ'י, הכוח שנמצא בשיעול קטן. אתה כבר משתעל, אני רואה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני נמצא באפצ'י אחד, בשיעול אחד של בן אדם, שאני בעצם גרמתי לו להיות תאב לאיזה תלף קטן. אני גרמתי לו לראות בטמן קטן מתוק ברוטב סויה וטריאקי. אני בצלחת מאכל שלו שמתי לו את הלב שהוא יתאב לו. אני בצלחת אחת, אני גורם למעצמות הכי חזקות בעולם להשתתק דום. אין יוצא ואין בא. שדות התעופה משתתקות, סגורות, נמלים סגורים, ערים בהסגר, מדינות בסגר, עולם שלם שומם ומתבודד. כולם נהיו פה ברסלבים ביום אחד בודד. הכל מתבטל, הכל נסגר, הכל נגמר ברגע אחד של אפצ'י אחד קטן. אנשים אכן מתים ברחובות, אבל בגלל מה? כתוב במסכת נידה, באבון דמים מתים אנשים ונשים בעולם. מי אלו הדמים? מגע בשר ודם, מאכלים שהם דמים. בשר ודם זה דם. אישה בנידה היא מדממת, המאכל שאתה אוכל הופך לדם. ואומר הקדוש ברוך הוא, למה אנשים מתים ברחובות? באבון נידה, באבון דמים, באבון מאכלות ונידות. ומשהו פה לא מובן. מגע פיזי עם בני אדם? אוכל שכל אחד בזכותו קיים? זה הרי הדבר הבסיסי ביותר שקיים, וזה הכי פחות דרמטי בעולם. דבר הכי טבעי, ממנו כולם מפחדים. ברחובות לא מסתובבים ואפילו נופלים ומתים. זו גאונות, אבא, זו גאונות. שתבינו, זו גאונות של בורא עולם, זו גאונות של הקדוש ברוך הוא. מי שלא מבין את זה מסכן. זו גאונות של בורא עולם. מה שרובנו חלם או שכח שכבר קיים,
ברגע אחד החזרת אבא בורא עולם. החזרת אותנו למקורות שלנו. חתונות בבתים וברחובות. 20-30 איש, אולי קצת יותר, אפילו קצת פחות. שמחים באמת מכל הלב. כמו שאמר ראש הממשלה שלנו, שהיום היה בחתונה של דוברת ראש הממשלה, שזה היה מצומצם, בלי נגיעה, בלי מגע, אבל עם לב. מי גרם לראש הממשלה להיכנס לחופה כשרה וטהורה, עם רב ראשי שמחתן אותם על פי דתנו הקדושה, בשמירת נגיעה ללא ריקודים, ללא מגע, ללא חיבוקים, ללא נשיקות, שומרים נגיעה, ראש הממשלה? גאון העולמים, ריבון העולמים. שמחים באמת מכל הלב. בלי שופוני, בלי תפורה, בלי תאורה, בלי כל מיני עיצובים דרמטיים, בלי כל מיני תפורה מיוחדת כדי לנקר עיניים לאחרים, בלי הוצאות של מאות אלפים או מיליונים כדי להראות ששלנו גדול ומואר משל אחרים, שלאחר מכן גם ככה תוך חודשיים מתגרשים. בלי זמרים, בלי להקות, בלי מופעים, בלי מלאכיות, בלי רקדנים, בלי רקדניות, בלי ריקודים, בלי ריקוד צמוד וגם בלי ריקוד בכלל. כמו פעם, כמו בעבר, כמו שאבותינו התחתנו. עכשיו זה חזר. בלי בעל מקפיץ את חברות של אשתו, ובלי אישה קופצת עם חברים של בעלה, בלי סמלת קלה ב-15,000 ועוד אחת להחלפה, בלי כל התומה, אין יותר ריקודים מעורבים, אין קליפים מזוויים שכאילו יצאו מסיבות יער של גויים, אין יותר נשים שיקורות, מקיות, משתוללות, כמו מטורפות, אין יותר אלכוהול וסמים לצעירים. היום כבר לא זורקים ביום הקדוש את אלוקים. זה גאונות. ממש כמו פעם. חופה מול ההיכל שלך. מתחת לטלית הקודש שלך. עם שבירת הכוס, זכר שבירת הבית שלך. בלי נגיעות מיותרות, ומשם ישר לסעודות מצווה בחיק המשפחה, וממנה לבית בקדושה ובתארה, ממש כמו פעם, אבא. אבא, אהוב שלי, הכנסת את כולנו לבתים. להיות עם משפחתנו, עם הילדים, לתת להם חום ואהבה, ליהנות מזוגיות יפה, דברים שבמרוץ הזמן והחיים חלקנו פספסנו אותם. היינו דבקים ודבוקים למסכים, למשחקים, לסרטים, לסדרות, והיום פתאום אין מה לראות חוץ משידורים חוזרים וחדשות. אין לאן לצאת, אז בבית נשארים, ומזה יש לו מת בחיים. ההפך, היום מבינים, לא הערכנו. סוף סוף אנחנו נהנים מה שבנינו ועל מה שאנחנו חלמנו, ויום יום עליו מזיעים ועליו משלמים, וזה להיות בבית עם המשפחה והילדים. ויותר מזה, אבא, יש בי שמחה גדולה ואהבה אליך, שככל הנראה את פסח הזה כל עם ישראל יחגגו בביתם, לא יצאו מארצם, לא ילכו למלונות. ויותר מזה, ריבון העולמים, סגרת להם את כל מרכזי הקניות, שהפעם לא יקנו כל מיני שטויות או סטים, ביגוד והנהלה כאלה וכאלה, יפים ומרשימים, וכל מיני בגדים וחליפות לילדים שילכו איתם בחגים וישוויצו בכל מקום אפשרי, בזמן שלאחרים אין מה לאכול ולשתות בחג המצות.
בצורה מקורית אמרת לכולנו, חבר'ה, בנים, בנות, אהובים, אהובות, תרגיעו, שבו בבית, תחגגו את החג עם המשפחה, אפילו בחלוק נחמד, בבגדים נקיים ופשוטים, ואת הכסף לחדשים תקנו לאלה שאין להם או שיש להם חלילה קרועים, והתקיימו בשמחה ובנחת, ללא זריזות וללא מהירות, והגעת לבניך בהידור, כי זה מה שאני רוצה ממכם. שתחגגו ותרגישו, חופשיים תהיו, שהרי גאלתי אתכם מהמצרים. מה זה המצרים? מה זה מצרים? מצרים זה אותיות מעריצה, אחר המצר והמר והיצרים, שזה גולת מצרים, שממנה גאלתי אתכם, להיות לי לעם. עכשיו תנוחו, תחגגו, והאגדה תשירו ותקראו. אבא, תודה. תודה שהרגעת את הדור הכי לא רגוע. עצרת מלכת מרוץ חיים שלא היה כמותו מעולמי עולמים. והכל בן רגע. הכל ברגע אחד. בגאונות אדירה, בשיעול ואפצ'י אחד היום ונורא. ואבא, אני הכי גאה בך ואוהב אותך. אני שמח בך. שהשבטת, השתקת את האנשים שיצאו נגד השבת שלך בכל הכוח. שניסו הכל כדי להפוך את מדינת היהודים למדינת החילונים, ללא שום זיקה ליהדות, גרוע מהגויים. אבא, אחרי 71 שנה, אחרי 70 שנה, ימי שנותינו בהם 70 שנה. אם בגבורות 80 שנה. אבל אחרי 70 שנה, אבא, אחרי 70 שנה בדיוק, השבטת את כולם ובמיוחד אותם. ממש מהר ענית להם. לא זמן רב המתנת עד שסגרת להם את מה שהם התירו שאסור. והנה השבת, הכל ישבות, אבא. כמו שציווית, אבא. לא תחבורה, לא הופעות, לא מקומות בילוי, לא קיוסקים, לא כדורגל, לא פארקים, לא גנים, לא אירועים, לא הצגות, לא סטנדאפיסטים שעליך ועל יום השבת שלך צוחקים וצוחקות, לא משחקים, לא סרטים, אין שבת תרבות שיושבים בגויים. ואין סינמה לראות סרטים ולאכול מאכלות לא כשרים. לא מסעדות ולא יציאות. האוטובוסים דוממים והנהגים בבית ישבו נחים. כולם ינוחו, אבא. כולם ינוחו בשבת שלך. ישבו בבית כמו שציווית, שבו בנים שלי, שבת וינפש. אני רוצה שתשבטו, אני רוצה שבשבת תהנו. וזו השבת הזו, זו השבת הכי גדולה בעם ישראל. זו שבת שהקדוש ברוך הוא אומר, הכעסתם? כפרתם? רציתם בפרסיה? בארץ שלי? באדמת הקודש שלי? הגזמתם. עכשיו תשבו, תשבטו. שבת היא לכם. אותי ביני וביניכם. אותי לעולם. והכי חשוב, ריבונו של עולם, אנחנו שמחים בשבילך. כולנו פה שמחים בשבילך. למה? כי היום אין בעולם אדם שלא מכיר אותך. אין כמעט מי שלא חש בקיום שלך. אין לאף אחד הסבר לזה, איך אתה לב קטן שהגיע את העולם. את האמת, אבא, כולם מבינים מי פה עכשיו מנהל את העולם.
מלכותך מתחילה להתגלות בעוצמה. ומי שלא מבין שהמשיח כבר כאן, ואתה רק מכין לנו את הקרקע, הוא לא רק עיוור, הוא כסיל גאוותן וטיפש לא קטן. המשיח כבר כאן, ואתה מתגלה לנו בהדרגה רחמנית ויפה, ונותן לנו עוד הזדמנות לחזור אליך בתשובה. ואותי, אותי אבא, הקטן מכולם, תזרק משמח, כי אני שמח בשבילך. שמח אותי שהמצוות שלך שמחות לך, שהחתונות שלך הם כדת משה וישראל שלך, שהבריתות הם להלכה, בצניעות, בקדושה ובתארה, שהבר מצווה זה סוף סוף הנחת תפילין, ולא ערב ריקודים וערומים, שאותך מביישים ודמעות לך מורידים. שמח אותי אבא, שכולם קוראים בשמך, בקורא שמו קוראים, וכולם מפה אליך זועקים, שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. נכון שלא כולם יזכו לקבל את פניך ולהבין את רצונך. וכן אבא, יכול להיות שהכופרים לא ינוחו, ואיך שזה יסתיים יחזרו לכפור בשמך וברצונך. ויכול להיות שאנחנו רק בתחילה של המגפה, ועוד יהיו פה אסונות קשים לא עלינו, וכנראה שלא תמיד נחייך לנו ככה על הספה. אבל מה שמעודד אבא, שאתה פה. רצונך כאן, פה קיים, אל מול כל העולם. קולך נשמע, משיח כאן, ואין רע יורד משמיים אבא. הכל פה נתפר ומצויר בצורה הכי יפה, כדי להכין את כולנו לקבל לפני משיחך. הגיעו ימים שיקוים הפסוק, וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, ויאמר כל אשר נשמה באפו, אדוני אלוקי ישראל, מלך מלכותו בכל משלה. מחכים לך בקוצר רוח בניך ובנותיך האהובים. האמת שאין לי מה להוסיף. כל מה שקורה כאן זה רצון הקדוש ברוך הוא. עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר, עכשיו תעשו אר כגיגית, אני כופה עליכם. ייתכן יבוא היום שאני אשחרר אתכם בחזרה, רק אני רוצה לראות מי חיכה להשתחרר, או מי הבין שהשחרור הכי גדול זה להישאר איתי קרוב אליי ולחזור בתשובה מהר. מה שקורה בעולם זה רצון השם. ככה השם רוצה לראות את העולם. מצווה זה מצווה, שמחה זו שמחה, אהבה זו אהבה, משפחה זו משפחה, בר מצווה זה בר מצווה, זה תפילין, זה לא בר. חתונה זה חתונה, זה לא מסיבת טבע או יער. ברית מילה זה ברית מילה, זה לא מסלול דוגמנות לכל הערומות. עכשיו אני רוצה אתכם. כל העולם השתקתי אותו, אבל מה השארתי בו? אתכם בבית, רואים, שומעים, תורה. קיימים מצוות, ויש לכם בבית תורה. ודואגים לתת למי שחסר, ובזה נחשבים עושים מעשים טובים וגומלי חסדים. חוץ מזה לא השארתי כלום כרגע. לאף יהודי, אפילו לא לגויים. אם זה ייגמר, וזה ייגמר, תזכרו מה השם רצה מאיתנו, שנעשה מהר. אבל אם שזה ייגמר, אנחנו נברח החוצה מהר, בפעם הבאה שזה יחזור, רע ייגמר. כי היום זה יש לך זמן, שיעול, גרון, חום, סימנים, תסמינים. אומר הרד"ק, דבר ומגפה יבואו לעולם. ויהיה דבר
כזה שאדם בפתאומיות ייפול ולא יקום. היום אתה רואה תסמינים, תבוא מחלה ומגפה שבשנייה תיכנס לגופך ותמית אותך, וכך השם ינקה את העולם. מי יישאר, אומר הרד"ק? מי שהיה נאמן למי שאמר והיה עולם. מי זה? זה מי שנלחם למעני, מי שאמר את הדברים שלי, מי שבכה איתי וצחק איתי. אפילו אם פחד מני, עדיף לפחד מאחד ולא משמונה מיליארד. היה אחד שפחד, בסוף צחק. עליו נאמר, הוא פחד, יצחק. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. אני רוצה להודות למשפחת דרלי, לאחים שחר ואורי. אני רוצה להודות לכם על ההזדמנות לבוא, על הזכות להביא את הצוות של השידור, של הצילום, של הלייב, של כל מה שאתה רואה כאן, מכל מקום בארץ, כדי להקים שידור אחד לכל עם ישראל. זה הוצאות, זה לא פשוטות ולא מעטות. זה מערך לא קטן. אני גאה, מלב אל לב אני אומר לכם, אני גאה בכם, אני מודה לכם, אני מודה לכם בשם כל עם ישראל, שזכיתי להיות כאן בשיעור שיופץ לכל עמו ישראל. אני מודה לכם על זה שנתתם לי את הזכות להגיע, שנתתם לעם ישראל את הזכות לשמוע, ולי את הזכות לראות פה עוד יהודים צמאים לתורה, מצוות ומעשים טובים. אני מודה לכם על השוקולדים הטעימים. אני מודה לכם על הפיצוחים בטעם המטורפים. לא מספיק שהתחלתי דיאטה, הבאתם לי את זה בזמן הכי לא נכון, ואני מתוודא, כמו שאמרתי בהתחלה, אני מודה, לא נשאר מזה אפילו פירור אחד קטן. אז ככה שאם אתם אוהבים אותי, תחלקו את הפקנים והקשיו והשקדים לאחרים, כי אם תביאו את זה הביתה, נעלה עוד 4-5 קילוגרמים בחיים. עשו לי טובה. איך נקרא המקום שלכם? תבליני השחר. תבלינים בטעם, משהו כזה, נכון? אני... אין עוד טעם כזה. אני כבר שפותח את הקופסה, אני רואה אין טעם כזה, אני אומר, בלה, בלה, אין עוד טעם כזה, השתבר שמולד. אז דרך אגב, זה היה אחד הימים החשובים שלי בירושלים, הייתי פה עם יוסי פרץ, שהיה פה לשם רפואת אמא שלו, וכל החבר'ה הירושלמים, והחבר'ה בלוס אנג'לס, שאני אוהב אותם אהבת נפש גדולה, שהם אנשים יקרים לי מאוד, בן פרצף, כמו שאתם רואים, מצלמות פה, זה מלוס אנג'לס, הם תרמו אותם שתי מצלמות והדשה. אז ככה שברוך השם, ברוך השם, אני, מי שמכיר אותי יודע, אני אוהב את ירושלים מיום היוולדי. אני, מה אני אעשה, אני גדלתי בבית שאבא שלי, יש לו שלושה בנים, אבל אם זה היה תלוי בו, הוא היה קורא לאחד ביתר לשני ירושלים. כן. אז ככה שהם... ירושלים על ראש שמחתנו, שבעזרת השם ישמע בבית הזה ובכל בית ובית של כל אחד פה, כל ססון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, למי שהתחתן כבר אכל אותה, למי שעוד לא שיחשוב פעמיים. קהל קדוש ירושלים, תודה שהייתם, תודה שנשארתם, תודה שעמדתם אותי, מקווה שהתחזקנו. המילים היו מעומק דליבה, שבעזרת השם נתחזק ונחזק ונחזור הביתה לשלום תמיד. אני שוב מודה לכם. כן ירבו כמוכם, שבעזרת השם בימים כאלה דווקא תומכים בתורה, במצוות ובמעשים טובים. ברוכים תהיו ירושלים. וואי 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 וואי
שמי שהוא בחלם שמכוון את כל הנתיבים, מדליק לנו אורות של כוכבים, בורא כל העולם, פותח את ידינו, נותן ברכה על פני האדמה, הוא המשיב לי את הנשמה, מלך העולם. הוא יודע, כל נפש שומע בשקט תפילה, בין כמוהו אל מלך העולם. אתה אל ואין עוד מלבדך, חזק אותי לעד בדרכך באהבה גדולה. מלך העולם אתה האל ואין עוד מלבדך, חזק אותי לעד בדרכך באמונה שלמה, כי אתה בליבי ואתה בתוכי לעולם. אתה הוא אלוקנו, אתה זוקף את הכפופים, נותן כוחות לעייפים, בורא כל העולם, באהבה שולח את השמחה לכל הילדים, שומע את כאב הבודדים, מלך העולם.